חכה. אנחנו משחקים משחקי ניקולודיון. היום המשחקים שנשחק זה משחקי חברים בחווה. זה גיא וזה אני. אנחנו אלו שנציג לכם היום את המשחק. המשחק הראשון שלנו הוא פרה מכשפה. נתחיל במשחק. גיא הוא זה שיתחיל. רק שתדעו, זה על זמן ואתם צריכים להרוויח סוכריות. סליחה, לא קוראים לזה מטורף על מכשפה, עכשיו לא קראתי את זה. קוראים לזה טירוף על ממתקים, טירוף על ממתקים. ויש תרגיל מכשפה שאותו אני וגיא מאוד אוהבים, ויש לנו קטע בזה שאנחנו מלחיסטים פה, נכון? כן. ומתי שיהיה לנו אותו נוכל להראות לכם. הנה הוא, זה תרגיל מכשפה. אנחנו יכולים להגיע אליו בקלות, רק אם נהיה מאוד טובים במשחק הזה. משחק אחד אני ומשחק אחד הוא. כל אחד. שהזמן יש לו דקה ו-15 שניות. יש גם כאן משהו שנותן לך עוד זמן לשחק. זה כמו... מתי שיהיה כזה דבר נראה לכם. והנה המכשפה עוד פעם. אם אתם שואלים איך אנחנו מעיפים אותה ככה, אנחנו פשוט לוחצים על הריצה, נכון? כן. במשחק שלנו לא מסבירים, רק רואים, נכון? יס. אתם יודעים שיש לו קול מוזר וגם לי. הנה, ראיתם את הבקבוק הזה, הכחול? זה הזמן. יש לגיא עוד 38 שניות. מכשפה, תרגיל מכשפה. אוי יא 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 יא. סליחה על הדבר הזה. 28, 27. זה כמו מכות רגילות, רק שעושים את זה מהר. נו. והנה תרגיל מכשפה שער 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1 יש הזמן והוא מחטיא את הזמן. צריך כמה שניות. עכשיו תורי לשחק. והוא זה שצלם הפעם. רגע. אוקיי. הנה. עכשיו. תתחילי. נו, הבנו. תתכופף ותלחץ על זה ארוך. ארוך. לא, זה לא יעשה לך, זה לא. אם אתם רוצים לעשות את התרגיל המכשפה מהר, תחברו את המחשב שלכם לטלוויזיה. באמת? זה בבית שלי. הנה מכשפה. אוי יא מכשפה. אוי יא. נגמר. שאתה רואה את ה... זה נראה כך, אבל נכון הקשים הם הכי גרועים. הקשים? כן, הם הכי גרועים. נכון. הם מביאים לך רק אחד. הנה. זמן. זה הזמן. הערכתי אותו וקיבלתי זמן. סקסי. איתן בחיים לא הפסיד במשחק הזה. מה? אמרתי, אף פעם לא הפסדת במשחק הזה.
אפשר להפשיט. תאמר להם את האמת. מה? אף פעם לא אפשר לדעת. נכון. אי אפשר להפשיט במשחק הזה. וואלה. זה רק אפשר, הם משיגים יותר, פחות מזה. כאילו פחות מ100. באמת? כן. זה אף פעם לא, רק אם אתה מחבר את זה למחשב. לטלוויזיה. כן. את זה בטח אף אחד הרבה לא יעשו. אני עשיתי. חוץ ממך. אני לא אח שלו, אני חבר שלו. נכון. את אלה אי אפשר לשבור, תקפוץ מעליהם. או שכן. רק בתרגיל מכשפה. אפשר, רק בתרגיל מכשפה. לא, אפשר גם ברגיל, אבל זה 13 מכות. אופס. יש מכשפת עולם. יאללה, את זה אל תשבור, כי במילא אי אפשר לשבור את זה. רק בתרגיל מכשפה. טוב, פה אפשר. תתכופף את... כן. יו, כאילו. עכשיו אנחנו עוברים למשחק. אל תבעלו, זה הכלבה. נכון. כאילו... אני כן. תורי. מה בא לכם הפעם? בואו נעשה מכוניות מתנגשות. למי בא? אני... לי. יופי. הרוב קובע 2-0. מה? תורי. זה נכון. הפעם אני מתחיל. מה? אבל אתה היית... לא, אבל היית הרגע במשחק של המכשפה. אבל אתה קודם התחלת. אבל זה לא פייר, היית בתרגיל של המכשפה. באחרון. היית הרגע בתרגיל... מה בא לך? טוב, נו. כך. אני תמיד אוטיס, כך. אתה אוטיס? אבל חזיר הכי טוב. נכון. כאילו הוא. האמת היא, אוטיס הוא המפקד שלהם, רק לומר לכם, זה אחד נגד השני, אנחנו אדומים. נו. רגע, תעצרו. זה לא... הנה. זה לא מתקדם. דעתי צריך על ד' ושין. ד' ושין? כן. זה לא... קח לו, זה מעניין עושה. מה זה? זה גם מטושטש. לא מצליחים לראות. אנחנו מתים. נשים סרטים. סרטים. מה? סרטים של חברים אחרים. יו, צריך פה אור. בוא נעשה משחק חדש, זה לא היה ככה. לא חדש. שוב. לא חדש. נגיד אולי צריך ללחוץ עליהם. טוב, מפיצים לי מכות. הם רואים שאני לא זז. טוב, אני מפסיד. זה... רגע. נו, אני לא יכול ככה. רגע. מה, ככה לשחק? אני לא יכולה זוז, די. הנה אנחנו. האדום. הכי מפסידים כאן. אנחנו מתים עוד שנייה. כבר צהוב בית לפנינו, אתם מאמינים? צהוב בית לפנינו. אתם מנסים אמרת עליהם? כי לא רוצים... רגע, צפתי? הנה. למה לי זה לא עשה? אתה צריך לעשות... כך. מה? די, תורי. כך. אתה צריך לעשות רק עליהם. הנה חיים. אוי, איזה בסוף. עכשיו זה הגמר. הלכנו נגד החזיר. אמרתי לכם שהחזיר הוא מאוד טוב. תהרוג את החזיר. הוא עוד לא מת. אני יודע. לנו יש פחות חיים משלו.
לא בריא, לטענתם היא סובלת מתת תזונה שממש עשויה להזיק לבריאותה. וצריך להבין את הרקע, מה היה כאן בבריטניה. פורסמו לאחרונה ה-NHS, ארגון הבריאות הבריטי, פרסם לאחרונה נתונים מדאיגים על עלייה במספר הנשים, בעיקר נשים, גם גברים כמובן, שמתאשפזות בבתי החולים עם הפרעות אכילה קשות, ולכן באמת יש רגישות גבוהה כאן בבריטניה למצב הזה, לפרסומות, שצריך לומר גם, זו לא הפרסומת הראשונה שנפסלה כאן בבריטניה בעקבות רזון של הדוגמנית. מירי, איך מקבלים את זה הקוראים, הקוראות שם? אני חושבת שהקוראים והקוראות בבריטניה רגילים לראות את המראות האלה רק לאחרונה, לאחר שבאמת מספר המתאשפזים בעקבות הפרעות אכילה הושלש. כך מספרים לנו כאן בבריטניה. רק לאחרונה באמת יש מודעות גדולה יותר למה שמציגות הפרסומות, לרזון של הדוגמניות. מתי שהוא יורד אז נמצא. שאגב בישראל דיברו עליו כבר פעמים רבות, כאן עולה עכשיו לכותרות יותר ויותר, ואנחנו נראה גם שינוי בפרסומות כאן מבריטניה. בואו נשמע דברים שאמרו. זה... As a society, I do think that we have a duty of care to our most vulnerable people, and for anybody who has anorexia תאכל חזיר סיר. has a mental illness, קטן going to have a big impact on them. בום! Buying into fantasy work אוף, הוא קיבל כוח. or admire a fashion ad for a fashion house. אבל אני קיבלתי מהירות. בום! הנה, נגמר לו הכוח. יש לי הזדמנות. יש. יש לי עוד. ואיך הגיבו בבית האופנה? אז האמת שפניתי לבית האופנה ממש במיוחד. אחורה. כרגע בית האופנה מסרב להגיב, ואני חושבת שמבחינתה בלגן! תעשה את הנפוחים. לא, לא! יש לך זמן. כן, כך זה נראה כרגע. בחורות רזות יאללה. כרגע מה בית האופנה יצא, אבל אני אעשה עם הפרסום. יש! ניצחנו! עכשיו תורי. תפסיק. קדימה! לא, זה ישר, זה אחורה. הבנתי! למה בלבנת אותי? למה? זה ישר. לא כאן, כאן. אני יודע מה אני עושה, די. די, אתה מסתיר. כבר הצהוב מת. הצהוב הכי גרוע. בפעם הבאה אני לוקח את חזיר. גם אני. שעומדת לנתק את קשריה עם חברת פרטנר הישראלית. לפני זמן קצר הודיעה ענקית התקשורת כי היא מפסיקה התקשרויות עם חברות בהן אורנג' למה אתה לא זז? המשמעות היא שגם חברת פרטנר צפויה להיות בין החברות שתופסק למען ההתקשרות, אולם בהודעה נאמר גם שאורנג' תמשיך לכבד הסכמים קיימים, ולכן עדיין לא אתה צהוב. ברור איזה חולצה יש לו? שככל הנראה מדובר יפה, אבל עכשיו כתוב. עתידי להתנתקות בין שני הארגונים. מוקדם יותר יצאה ישראל בדרישה מממשלת צרפת להסתייג מדבריו של מנכ"ל אורנג' העולמי. שגריר ישראל בצרפת יוסי גן הגיש מכתב מחאה רשמית לממשלת צרפת. הוא הבהיר כי ישראל רואה בחומרה רבה את התפטרותו של המנכ"ל סטפן רישאר אמש בקהיר, כי הוא היה מתנתק מיידית ראית איזה מלחן? בישראל, אולם הוא חושש לעשות זאת לא, זה סטייד. זה סטייד. ריבונו של עולם, זה סטייד. לא רואים אותך טוב. אז איפה אתה עושה? אתה עושה באוויר. הנה. לא רואים. הנה, בחמקות. ישועל. זה יסור מסנטר. אל תתקרב לזה. בעקבות דבריו של רישאר, ראש האופוזיציה ביקש לקשור אותם להתנהלותה של הממשלה. יש לנו כוח. למשל, קביעה של אוטובוסים שיהיו רק לפלסטינים. זה אנחנו. האדומים. הוא קפה. שאני נגד. תומר קפה. מה? תומר קפה. אנחנו איתן וגיא. אוף. רגע. קסה. שנייה. נוף, עם קסה
טוב, משחק אתגר אופנה של אוטיס. יש עוד 3 משחקים אצלנו. אוי, מה זה? סליחה, למה שכנים לנו? אוי, זה לא אי אפשר להגדיל חברים. רגע, אני רוצה צעד. רמבו. אוכל. אני שומע אותך ילד. מה אני שומע? אתה מטומטם. לא לקרוא לי מטומטם, אני שומע אותך. שתוק. לא אתה איתן. שומע פה ילד? אני חסר אותו שאני אשמע. ראיתם איזה פצעות? די, אתה עושה איתו רגליים. לא, אין לי כוח. טוב, אולי לא נצלם. הלכה לי היד. פרי! טוב גיא, זה המשחק האחרון היום. מצטערים, נכון? כן, מחר נמשיך. נכון, מחר נמשיך. מחר נמשיך במשחקים של בוס פוג, המרובע. נכנס מרובע. בום! אני טוב בזה, יותר ממך. בום! יפה. זה לא קל, כמו שאתם חושבים. זה נראה קל. הנה, הוא כבר הפשיט, ראיתם? זה לא קל. זהו המשחקים להיום. חברים וחווה, זה המשחקים שהיו היום. ביי לכולם.